קבלת הפנים של הבעל כשנכנס הביתה מאוד חשובה. בעלך גברת חוזר מהעבודה, מהשוק, לא יודע, מהלימודים. תקבלי אותו בסבר פנים יפות. תקבלי אותו בחיוך. תדאגי לו. הוא דופק בדלת. אל תגידי לבן שלך, לך תראה אם זה הוא. קומי, תפתחי לו את הדלת. אין לכם מושג, נשים יקרות, כמה משמח את הבעל שהוא בא ואשתו פותחת לו את הדלת. יום שלם הוא לא ראה אותה, אפוף בעבודה, צרות, חובות. הוא בא, אשתו פותחת את הדלת. ואיך היא פותחת את הדלת בדרך כלל? איך היא פותחת? ראיתם איך היא נראית? זוועה. טרנינג הכי קרוע, חלוק עם כל הקטמים, שני פנסים שחור בעיניים, הקוקו שלה מכוון עליו כמו M16, פתחה לו. באת! למה לא שפכת את הזבל? למה היא רואה אותו נזכרת בזבל? אני לא יודע. בוא, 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 בזמן, כמו אליהו הנביא, בזמן, בוא, בוא, איי, איי, איי. זבל ראשון, תחליט הקטן, תחליף הקטנה, אני הולך לנוח. בעל כזה אומר, למה אני בא בשש? אני אבוא ב-12 בלילה. כשישנה היא לא מזיקה. אמר לי, בעל אחד, אני מקפיד לבוא, כשאשתי ישנה, אני מלך, אני קינג, קינג. מוריד את הנעליים, מעיף את הגרביים, אוכל מרק עם רעש. יודעים שגבר אוהב להריץ כשאוכל? אם הוא יכל לשפוך את המרק גם לאוזן, הוא אוהב... ואשתו, באת מהג'ונגל? מה זה? אתם פרימיטיבים, לא התפתחתם. תני לו לאכול, תני לו להריץ. תני לו שכח בגדיה מסחבת בתוך הצלחת. תנו לחיות לחיות. לא, הוא לא, מה זה לא? זה מסעדה? זה הבית שלו. תני לו שירעיש גם כן. את מבינה למה הוא לא אוהב לבוא כשאת נמצאת? אספר לכם. אמר לי פעם איזה מישהו התקשר אליי בסביבות 17:00. עניתי לטלפון. אומר לי הרב, אתה יודע שאני סיימתי את העבודה ב-15:00? אמרתי לו, למה אתה אומר לי את זה? הוא אומר, עכשיו השעה 17:00, אני לא בא הביתה, אני משוטט ברחובות. אמרתי לו, למה? הוא אומר הרב, אני מחכה שאשתי תירדם. פשוטו כמשמעו. אני מחכה שהיא תישן, אז אני נכנס. כי אם אני נכנס, זהיריות, ארטילריה, מלחמות. אומר הרב, אני משוטט ברחובות, ומחכה עד שהיא תלך לישון, ואז אני נכנס. הבנתם איזה מצב עגום הגיע שם? למה? הוא מקבל את השפחתם. נשים יקרות, אם בעלך מעדיף לחזור שאת ישנה, 1-0 לרעתך. למה? אולי את תוקפנית, אולי את לוחצת, אולי את ביקורתית. יש הרבה נשים שלא מרגישות את זה. בעלה עוד לא נכנס, נגב את האף, תכניס את החולצה, שלום פרס פה, זכירים שלך פתוחים, מה זה הסרוכים? מה, אתה מוזנח? ואתה הולך משיפוע כמו אבא שלך, ודרכת לי בספונג'ה? פתאום אתה רואה איזה עקרב הולך לך בבית. למה הוא לא אוהב לבוא מוקדם? כי תראי מה שאת עושה לו. את יורה על הפצצה. אז מה אני עושה? תשמעי. הוא בא ב-6, בא ב-8, 15 לפני את מתכוננת. תגידי גברת, בעלך הורג את עצמו, הולך לעבודה, מפרנס את הבית, דואג שלא יחסר כלום. לא מגיע לו שתהיה לבושה יפה כשהוא נכנס? לא מגיע לו? מה, תמיד עם החלוק, עם הבלגן, תציל אותי, תושיע אותי? אולי הפוך, אולי הפוך. אולי, אוי, בעלי מגיע עוד 10 דקות. איזה בגד יפה. לא, צריך בגד של אירוע, בגד נחמד. קצת איפור, קצת עודם, שני עגילים, כוס קפה חם על השיש, ביצה מבעבד במחוות. הוא דופק בדלת, את פותחת, לא, הוא מתגונן. תוריד את הידיים. ערב טוב לך, יקירי. אה, יקירי, איפה למדת המילה הזאת? בהידברות. אומר לה, מה צריך לעשות? אומרת לה, כלום. בוא אחריי. בתנועת שוטרת עם חוונתו למטבח. בוא, מאמי, בוא. מה אתה רוצה שאני מזוג לך לשתות? אתה רוצה לשתות קינלי של חם כתום? אולי אתה רוצה קולה של חם שחור? אולי אתה רוצה בירה מכבי שוחר קצת חברים? אולי אתה רוצה טוטינה, לימונינה, גויבינה, מנדרינה, אשקולינה? מי עדן? לא אהבת? יש גם מי גיהנום. איזה לחם אני פורס לך, יקירי? איזה לחם? אתה רוצה לחם חי, לחם גוסס, לחם מת, לחם דל קלוריה, קלוריה בלי דל, דל בלי לחם, סקית לנו ערכה. אולי אתה רוצה לחם שבועלת שועל, שועל משבועלת, שועל רץ מרחוב. אולי לחם קלי קלות, כבדי כבדות. אולי אתה רוצה לחם כפרי, עירוני, בין עירוני, טרנס-אטלנטי. אולי אתה רוצה לחם קימל, אולי יש לך את זה באימייל. יודע, הם שולחים בני אדם באימייל היום. אולי יש לך את זה באימייל. איזה ביצה קשקש לך? ביצה עין, עין בלי ביצה, ביצה בלי עין הרע, מחוות בראש. אשתי, כל מה שאמרת אהבתי. אז תעשי לו את הכל. הלך בא בערב הביתה, רואה אישה כזאת יפה, אוכל כזה טעים. אומר, למה אני בא בשש? למה? אני התפטרתי מהעבודה, אני כל השנה פה גמרנו.
הוא לא יכול לוותר עליה. מי שרוצה את בעלה לידה, שיגיע לידה, צריכה להקבל אותו בסבר פנים יפות. שמאי אומר, הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. כל אדם כולל בעלך. זה חידוש, אני יודע מה שעכשיו אני אומר, זה חידוש גדול, אבל בעלך הוא גם יקר תחדר את כל אדם. גם אתה, בעל יקר, אשתך זה כל אדם. תחת הכותרת הזאת, קבל אותה בסדר פנים יפות. כמה יפה שבעל חוזר בערב, לא משנה מאיפה, ואשתו בבית מקבלת אותו, וחיוכים הדדיים, ומבטים, וילדים שמחים, אבא נכנס, ילדים אבא פה, היי-הו, וכולם רצים אליו. היום איבדנו את הדברים המתוקים האלה, לצערנו. הרבה משפחות עסוקות וצוק העיתים ומלחמות ותחובות ולחצים. בואו נמצא לנו ביום איזה כמה רגעים נחמדים, שאיך אומרים? נהנה מהחיים. בואו נתחיל להנות מהחיים. נקבל אחד את השני בסבר פנים יפות.